הדלקת הלפיד של המכבייה ה-16. חמישה מטרים ו-90 סנטימטרים, בעל מדליית הארד באליפות העולם בסביליה לפני שנתיים, ייצג את ישראל באליפות העולם הקרובה בחודש אוגוסט באדמונטון. שתצית את אש המשחקים, השחיינית קרן ליבוביץ', שזכתה בשלוש מדליות זהב אולימפיות במשחקי הענפים בסידני בשנה שעברה. The victory of light. El triunfo de la luz. Okay, I see. Take us out. I've got a bit of a